רחמים שייכן את המרוימים אמצי מנוחו נכנו על כנפי השכינו ומעלי זקדי שימותרים כזה ירוקי המזירים אסכול הנשומס של שישי סיומיוני היהודים חללי השואה באירופה שנהרגו, שנשחטו, שנשרפו ושנספו על קידוש השם בידי המרצחים הגרמנים גוזרי משאר העמים בעבור שכל הכל נספה לילינו נשמוסיים לוחין בעל הרחמים יסתירים וסייסר כמו כוף לילומים ויצרויר ויצרר החיים אץ נשמוסיים עדינויר ונחלוסום בגן עדן תאי מנוחוסום וימדו לגוירו לום לקיץ היומים ונאמר אומר